ב-1940, זאת אומרת, המלחמה פרצה ב-39, אבל ב-1940 היא פורצת בצרפת. ואצלכם אבל זה היה ב-40, ואחד או שתיים. כשהיא פורצת ב-40, אצלכם זה פחות מורגש, נכון? פחות. אתם לא... רק שמענו. לא נתקלתם בקשיים. לא. זאת אומרת, החיים נמשכו כרגיל? בדיוק. עד נובמבר 42? שהתחילו, שהגרמנים פלשו. זאת אומרת, עד נובמבר 42 החיים היו כסדרם. כסדרם, נדבר על זה. שהם יגיעו לטוניס ונצטרך לעזוב את הבתים, והתחלנו עם חששות. ואז בנובמבר 42, כשבנות הברית מגיעות ללוב וכולי, אז לא משנה כרגע הסיטואציה הכללית, אבל התוצאה היא שהגרמנים נכנסים לטוניס. נכון מאוד. מה את באופן אישי זוכרת מזה? כי אתם, קודם כל, אתם לא בעיר הבירה, אז אני לא יודעת כמה אצלכם זה היה מורגש. לא, אני אפילו ראיתי הפגזות, אני במו עיניי. התחלנו לראות חיילים גרמנים ברחוב, ואבא ברור, התריע בלי סוף לא לצאת, אבל מעניין, אני זוכרת שפעם עברתי, שני חיילים גרמנים עברו, לא עשו שום דבר, הסתכלו, הסתכלתי, טיפה נבלתי, וזה לא היה רחוק מהבית. הלכתי הביתה, וזה היה בלי אלימות, או ש... רגע, אבל את ידעת שכשאת עוברת ברחוב ואת רואה מולך חייל גרמני, אז את עוברת לצד השני של הרחוב? לא, אני זוכרת היטב, דווקא האירוע הזה אני זוכרת היטב, שראיתי שני חיילים, לא אחד, והסתכלתי, הם גם הסתכלו, ראיתי שהם ממשיכים, אני המשכתי. המשכתי לכיוון הבית. ממה אבא הזהיר אתכם בעיקר? לא, אבא אמר שקודם כל ידענו שמיד יהיו הפגזות. עובדה שאני נפלתי יחד עם אחי על הפגזה גדולה. על ידינו 20 מטר הייתה הפגזה. וגם עם ה... לא, יש אחד האירועים הקשים ביותר, זה ש... היינו לומדים עברית בבית הכנסת, והפגיזו את בית הכנסת. והדוד שלי, אח של אבא, אמא הייתה יורדת יחד עם השכנים במרתף שהיה, ונכנסו שני חיילים גרמנים ושלושה, הסתכלו טוב על הדירה, וראו שכנים, אמא החזיקה תינוק ועוד שכנה, וראו, נשארו, הסתכלו, אמא אומרת שעשו סימן שספרו ככה אנשים, והלכו. הם לא עשו שום דבר, אבל אנחנו היינו בבית הכנסת, ואני לא זוכרת שהייתי איפה זה נפגז, רק שהייתי בשיעור עברית, והדוד שלי בא בריצה לאמא, אומרת, איפה איבד ואקטור? אקטור זה היה אחי. אז אמא אומרת, אל תשאל אותי, אני לא יודעת כלום. אז הוא אומר, כי בית הכנסת, הופגז. ברור שאמא נכנסה לחרדה איומה, אבל בשקט היא חיכתה. היא ראתה אותי ראשונה. עכשיו, מה קרה? אנחנו נפגשתי עם אחי, והתחילו להפגיז, רצנו, וחיפשנו את אבא בבית קפה. ופתאום אנחנו מוצאים אותו. זאת אומרת, היה בית קפה קבוע שאבא היה יושב? כן, קבוע, די קבוע, כן. קפה זחקה, אני זוכר. ואומר, מה אתם עושים פה בכעס? אז ופתאום הייתה הפגזה 20 מטר, ממש. אני ראיתי איך נופלת פצצה ככה קרוב. הוא החזיק את שנינו ככה חזק, ומהרגע שזה נגמר, הוא יחד איתנו, הוא הלך, היינו 10 דקות, 15 מהבית. זה וכש... היה ממטוס, ממטוס, מעלה, ממטוס, כן, ממטוס, וראינו... והגענו הביתה, ואימא, ממש דמעות בעיניים היו לה, כשראתה את אבא ואותי ואת אחי, את כולם. ודענו כי קרובת משפחה נהרגה באותו יום בבית הכנסת. נהרגו 4 יהודים והם פגעו. אבל סך הכל... את חושבת שזה היה מכוון דווקא לבית הכנסת או במקרה? כך אומרים. אני...
אני באמת לא יודעת. ואז ההורים הבינו שאפשר להמשיך, שאי אפשר להישאר בעיר, כי העיר תופגז. גרנו במקום די מרכזי, אז היו לנו סיכויים גם להיפגע. אז הלכנו, חבר אחד אמר לו, אתה יודע מה? תלך למחסן, יש לי מחסן ענק עם כמה חדרים, אז אתה יכול. הלכנו לשם, וגם המחסן הזה הופגז, הוא היה גדול, זה היה. אז נשארנו שבוע שם, עם המטלטלים ועם תינוק בידיים לאימא. ואחר כך הלכנו למקום שנקרא מולנביל, שהיה כ-5 קילומטר מהעיר, ושם שכרנו דירה. ונשארנו כמה חודשים. כמה בדיוק אני לא זוכרת, אבל המקום נקרא מולנביל, שם... מולנביל? מולנביל, כן. אבל בשלב הזה, באופן עקרוני, ההפגזות הן על העיר, אין איזשהו דגש מיוחד על היהודים. זאת אומרת, בטח גם היו הרבה תושבים אחרים, נוצרים או מוסלמים שלהם, נכון מאוד, זה היה כללי. זה לא היה מכוון ליהודים. מה שהיה מכוון ליהודים זה, נשארנו קודם במקום הזה, אחר כך עלינו, התחילו עוד להפגיז, שכרנו, הערבים עזרו לנו בזה, חברים של אבא, חדר אחד בתוך וילה, זה מקום שנקרא גראווה, דיברו על זה הרבה, ושם היה לנו חדר ל-15 איש, כי בנוסף למשפחה שלנו, שתי אחיות של אבא רצו לבוא, והיינו צריכים לקחת את הסבתא איתנו, והחיים היו קשים, קשים מאוד. קודם כל, בגלל הצפיפות, היו גם קינים, והיה רעש נורא, כי כל אחד, כל משפחה הייתה לחדר, ושילמנו עון עתק כדי לקבל את החדר הזה. ומה שהיה זה הבגידה והפגיעה ביהודים, זה שהערבים הלשינו על אותם היהודים שבעלי אמצעים. והדוד של יעקב, בעלי, היה ממשפחה עמידה, לקחו ממנו באותו ערב, הוא פשוט בא בליווי של ערבי, שאמר פה בבית הזה, ופה בבית הזה, ופה בבית הזה. ולקחו את התכשיטים, ולקחו איזה 100,000 פרנק, שזה היה הרבה כסף. והגרמנים עוד באיום אומרים, יש עוד, כולם אומרים. והערבים הלשינו על היהודים, על כ-30 או 40 משפחות, שחיים יודע יותר מבני את זה, כי הוא יודע מי הם האנשים ששילמו וקיבלו פיצוי אחר כך. נדמה לי שגם היה איזה דיבור על הלשנה של יהודים ששיתפו פעולה, לא? ליהודים? שהיה איזה יהודי כן. ששיתף פעולה, שהלשין? כן, כן, אבל פרטים אני לא יודע להגיד לך על זה. בכל מקרה, זאת אומרת, מפחד ההפגזות אתם עוזבים את העיר, בהתחלה אמרת בשתי תחנות למולנביל, זאת הייתה התחנה הראשונה? הראשונה. ששם הייתם כמה חודשים, שם לא נתקלתם בגרמנים? לא במיוחד, לא במיוחד. ראינו אותם פה ושם, מסתובבים. זה מקום שהוא כמה קילומטר מרוחק מספח, מהים. אבל לא לכיוון הים, אלא לכיוון... לא לכיוון הים. לכיוון פנימה המדינה. פנימה המדינה, נכון מאוד. ואחר כך עברתם, את יודעת למה עברתם לגראווה? כן, אני יודעת, מפני שהיו שמועות שהם מתרכזים באחד התחנות לא רחוק במולנביל, ומי ששכר את הדירה לאבא רצה את הדירה בשבילו. לא נותחה ברירה לאבא, אלא לחפש דרך, אז הידיד ערבי אמר שמשפחה מסוימת שכרה את הווילה ונדמה לו שיש עוד חדר, בחדר הזה קשה לתאר את התנאים, אבל אם היית קמה ב-4 בבוקר, הערבים היו נותנים לאבא קמח ושמן, היית עושה שפינג'ות, את יודעת מה זה? היית עושה בשביל כל המשפחה, כי
כמה שהיא דאגה לנו לאוכל, היא הייתה חייבת לרסן את התיאבון של הצעירים האלה כדי להשאיר את הלחם לארוחת ערב, כי הייתה צריכה להכין 15, אולי 17 פיות. וזה לא היה סיפור פשוט אז. כמעט ולא היו ירקות. בכלל ממה מתקיימים? הרי בתקופה הזאת אני מניחה שאבא לא יכול לעבוד. אז אני אומרת לך, הוא הלך לחברים הערבים שאיתם עבדו, הם נתנו לו כסף ונתנו לו חיטה ונתנו לו קמח ושמן, ומדי פעם היו גם באים, היו מביאים ביצים. זה ביצים, זה היה... זאת אומרת, על בסיס של ידידות. על בסיס של ידידות. והיה מקום, היה מקום מרכזי, ששם היו עושים קניות, היו יורדים בכל זאת, ושם היו קונים מה שיכלו לקנות. למי שהיה כסף, זה עזר, למי שלא היה כסף, אז זה באמת לא עזר. אבל החיים היו קשים. גם לך כילדה בת 10? עד רבה, לא. כי את יודעת, ילדים פחות מוטרדים מצפיפות ומירש. עד רבה, שמה, הייתי המנהיגה, היו הרבה ילדים, והיה חצר ענק, זה היה הגינה, אז היינו יוצאים. כאן אמא לא חששה ולא חששנו, כי... מה היו עושים לנו? ואז היינו מסתובבים, ואני לפני שהיינו, אני חליתי בדלקת ריאות קשה, והייתי על סף המוות, ואמרתי לאמא שאני רוצה ארון שראיתי בויטרינה, עם כלים קטנים, ובמצב כזה קשה, אמא רצה והלכה לקנות אותו. ובתוך המלחמה עכשיו, אמא פחדה, הם בזזו בתים, ואמא כאישה אמיצה הייתה לוקחת עגלה, מסוסה, וערבי איתה אף אחד, אבא לא רצה, אבל היא עשתה, והייתה הולכת לדירה שלנו בעיר, והייתה כל פעם מביאה, ופעם אחת היא הורידה שלטיח די כבד, ובדיוק גרמני מולה. היא המשיכה ללכת, והוא לא, הוא לא... הם לא חיפשו ככה להרוג לשם להרוג, אלא היו להם מטרות כאן בתוניס. והיא נסעה 3 פעמים, ואני, זיכרון ילדות, כל פעם הייתי אומרת, אם את לא שכחת להביא לי את הארון, והייתי מבטיחה לכל הילדים הקטנים, כשאני אקבל, אתה תשחק גם יחד איתי. והארון הזה, אמא תמיד אמרה, לא היה מקום, ואת תקבלי אותו. ובאמת, כשחזרתי, הוא היה, כי אף אחד לא רצה בו חוץ ממנו. ולנו הצעירים החיים היו בגרווה, היו כמעט חופש. היינו בחצר, דאגו לנו לאוכל בסיסי, זה תמיד היה לנו. היו עצי פרי, הם לא רצו שניגע בזה, רק שהם ייתנו לנו את זה. והיו מדי פעם, באמת היו נחמדים, היו באים, קוטפים פרי של העונה, והיו מחלקים בין השכנים. אבל הבית היה יהודי? ערבי. אבל הוא לא רצה שניגע בפירות שלו. הוא אומר, רק הוא יבוא ויחלק. אז לך דווקא יש זיכרונות יותר טובים מגרווה מאשר ממולן ויל? כן. ממולן ויל אני זוכרת מעט אחותי. דיברתי איתה, היא סיפרה לי ש... התחלת, כי אחר כך כשחזרנו, כולנו חלינו בתוניס, בטיפוס, אבל לא, אבי חלה שמה. זה אחותי אמרה לי, אני לא... יש דברים מאוכפלים מאוד שאני לא זוכרת בבירור. ואני מבינה גם שיכולת לצאת לשחק עם הילדים, לא היית חייבת להישאר לעזור לאימא, לא. לטפל בילדים הקטנים. היה מאוד קשה, כי היו דודות, גדולות, ואימא הייתה בכזה מצב של... אבל היא הייתה חזקה, היא החזיקה את המשפחה כולה, היא חשבה מה אפשר לעשות, אוכל, מה לעשות, והיא ואבא שברו את הראש. איך להכיל 15 פיות כל יום? אני מבינה גם שהעול היה עליהם, לא על הדודה ולא על הסבתא. רק על אמא ועל אבא ויותר על אמא. את יודעת, היו עושים קפה מצ'יקוריה, את יודעת מה זה כן. אז ברור, יותר צ'יקוריה מאשר קפה, כי קפה היה מוצר כמעט נדיר.
והחיות של אבא היו מפונקות, שהקפה לא טוב, אמא אומרת, תשמחו שיש קפה בכלל. מה לך כילדה היה חסר במיוחד? משהו שהיית רגילה לאכול לפני? תראי, אכלנו הרבה לחם, הרבה יותר מאשר היינו אוכלים בעבר. לא היה שוקולד ולא היה ממתק כלשהו, כי בבית היינו אוכלים לחם ושוקולד, זה היה מקובל. או לחם וחלווה, או דברים, כל ממתק שם, לא ראינו את זה שם בכלל. איך בכלל אמא הייתה מבשלת? אני מבינה שזאת הייתה וילה גדולה עם, עם הרבה חדרים שהיו מוזכרים. והיה פוסדור, והיו... כל אחד היה לו פינה. כל אחד לקח לו פינה משלו, ששם כמה דברים. זאת אומרת שזה היה עם... על מה? על פטיליה או משהו כזה? זה היה על פטיליה ועל הקנון, מה שנקרא. התנור הזה מחמר. זאת אומרת, זה היה משותף לכולם. תנור, כל אחד היה לו את שלו, כל אחד הייתה לו הפינה של זה, לא היה קל. זה לא היה קל, אבא היה עצבני, והוא לא יכול היה לסבול את הצפיפות הזאת. זה היה... ואחות שלו הייתה צריכה ללדת, וילדה בכל, בכל הברוך הזה, גם כן הלידה של, של הבן הבכור שלה. זה היה סיפור ככה, סיפור קשה. זה אני, את זה אני זוכרת, כן.